חמישים וחמש. חמישים וחמש. לעבוד. לעבוד. במה אתה עובד? במה אתה עובד? בעלי רופא. בעלי רופא. אני עובדת כאחות בחצי משרה. אני עובדת כאחות בחצי משרה. בקרוב נצא לגמלאות. בקרוב נצא לגמלאות. אבל המיסים גבוהים. אבל המיסים גבוהים. והביטוח הרפואי יקר. והביטוח הרפואי יקר. במה תרצה לעבוד בעתיד? במה תרצי לעבוד בעתיד? אני רוצה להיות מהנדס. אני רוצה להיות מהנדסת. אני רוצה ללמוד באוניברסיטה. אני רוצה ללמוד באוניברסיטה. אני מתמחה. אני מתמחה. אני לא מרוויח הרבה. אני לא מרוויחה הרבה. אני עושה התמחות בחו"ל. אני עושה התמחות בחו"ל. זה המנהל שלי. זה המנהל שלי. יש לי קולגות נחמדים. יש לי קולגות נחמדים. אנחנו תמיד אוכלים צהריים במזנון. אנחנו תמיד אוכלים צהריים במזנון. אני מחפש עבודה. אני מחפשת עבודה. אני מובטל כבר שנה. אני מובטלת כבר שנה. יש הרבה מדי מובטלים בארץ. יש הרבה מדי מובטלים בארץ.